במשך שנים רבות היה הכפר מג'דל שמס בעיקר מקום עצירת ביניים או מקום לשתיית קפה או אכילת כנפלים טיילים ממרכז הארץ. אבל בחורף הקרוב ינסו תושבי הכפר להוכיח שהם לא רק עוד נקודת עצירה על הדרך ויציעו למבקרים מגוון אטרקציות תיירותיות. שי גרלר שלנו יצא להתרשם. זה מה שאנשים מבקשים פה, את האספרסו. אם ציפיתם רק לפיתות עם לבנה ואיזה קפה שחור מפינג'אן, יש לנו חדשות בשבילכם. מסעדות יוקרה, מלונות בוטיק ומועדוני לילה ברמה בינלאומית יחכו לכם ממש בכניסה. הקדמות והמסעדות וכל העניין שהתפתח פה פתאום במג'דל שמס, אז חייבים לקרות לזה וקס הדרוזית. יש לנו 5-6 ברים בכפר, המקום הזה גם עשה שינוי בסביבה אצלנו. היינו חייבים להתקדם, לא להישאר באותו מקום. ובאמת שלא נשארו באותו המקום. מלון נרקיס, למשל, מציע חוויה יוקרתית שרגילים למצוא במלונות של תל אביב. מלון 21 חדרים, יש חדרים משפחתיים, יש לזוגות. אנשים אצלנו הם מאוד, מקבלים אותך בצורה מאוד יפה. מחייכים, חייכנים, לא... מתייחסים טוב עם התיירים. מאוד נוח, ממש קרוב לאתר הסקי. כשרואים את הנוף והפוטנציאל, קשה להאמין שלקח כל כך הרבה שנים לחברה הדרוזית להקים מיזמים תיירותיים. מוחי שמס, שזיהה כבר את ההזדמנות, הקים מסעדה צפה על מי ברכת רם. אנשים באים, יושבים, ישיבה, יש לך נוף יפה, יש לך רגשה טובה בו, לא יודע, מים מכל הסביבה. אתה רואה את החרמון מבו גם, את השלג, אתה יכול לשבת בו בקיץ, בחורף. אי אפשר להתעלם מבקבוקי הג'וני ווקר וברזיות הבירה. הרי בכל זאת, אלכוהול אצל העדה דומה לחזיר שלנו. הדתיים לא מקבלים את זה כל כך טוב, אבל אין מה לעשות. החבר'ה הצעירים רוצים את החיים, רוצים לשתות. אז אוכל גורמי יש, הג'קוזי כבר מבעבע, ואפילו האלכוהול מרטין בחביות. מה שנשאר עכשיו זה רק להתפלל לשלג. זה הדבר היחידי שאנחנו מתכוננים אליו ומחכים לאורחים ומחכים שכבר יגיע החורף, כי העיקר הפרנסה שלנו זה על החורף.